שלום לכם וערב טוב, אנחנו כאן עם המשדר המרכזי מסדרות, כאמור יום מתוח, עוד יום מתוח בעוטף עזה, שוב טרור הבלונים שמגיע לכל אזור הדרום, שריפות היום גם באזור יד מרדכי, גם באזור זיקים, יום שביעי יש לומר לטרור הבלונים הזה, ולכן החלטנו להעביר את המהדורה שלנו לכאן, לסדרות. יושבים איתי כאן ילל ביטון רוזן וברוך ידיד. ברוך, אולי נתחיל עם העדכון שלך ליום הזה בעוטף. כן, המצב שבו אנחנו נמצאים, ומכאן נובע גם הפיק בשיגור הבלונים, נובע מכך שחמאס החליטה לעבור מנוסחה של שקט יינתן תמורת שקט, למצב שבו שקט יינתן אך ורק בתמורה לפיתוח כלכלי ברצועה, ולא רק לכספים הקטרים. חמאס דורשת פרויקטים של תשתית, פרויקטים לתעסוקת ידיים עובדות, מתקני התפלה ועוד. ברקע העיכוב בכספים הקטרים, כאשר הקטרים מודים שהם שוחחים בנושא הזה גם עם ישראל, חמאס חוששת כעת שהכסף הקטרי יועבר דווקא לטובת הסיוע בבירות. חמאס בוחרת כרגע באסטרטגיית ההתשה. זו אסטרטגיה שמבחינתה היא מוצלחת מזה שנתיים ימים, ולכן החמאס מפעילה דווקא את יחידות הבלונים, יחידות ההתשה. כלומר, חמאס מנסה להוטט לישראל, אנחנו זקוקים לכסף הקטרי, תפעילו את הלחצים שלכם, תאפשרו לכסף הזה להיכנס. דוברי החמאס, שידורי החמאס אומרים את זה בצורה הברורה ביותר, אנחנו דורשים גם את הכסף הקטרי, אבל זה לא מספיק, אנחנו דורשים מישראל להבין שההבנות מגיעות לקיצן. מסר כזה גם עבר באחרונה אפילו למצרים. קטר כרגע ייתכן שמסכימה לתדלק את החמאס בכספים לעוד חצי שנה. שוחחנו היום עם הקטרים, הם מסרבים לאשר או להכחיש את הידיעה הזאת, וכולם ממתינים להצהרה נוספת של השגריר מוחמד עמדי, האיש עם המזוודות. בעניין הזה צריך לומר שחמאס דורשת כעת 30 מיליון דולר מדי חודש, זה התחיל ב-15, בפחות מזה. מסר נוסף, חמאס ירתה בימים האחרונים למעלה מ-20 רקטות לכיוון הים, במסגרת מה שמכונה ניסוי הכלים. דוברי חמאס נשלחים לאחר מכן אל מיקרופונים, ואומרים זהו מסר נוסף לישראל שאנחנו מוכנים. אבל צריך כבר כאן לומר, חמאס בחרה בהתשה, היא לא מעוננת בסבב אלימות מלא נוסף מול ישראל. את הדברים האלו אומרים אנשי חמאס בצורה ברורה. בואו נצפה בקטע ולאחר מכן נרחיב. ننظر الى مساله البالونات وعوده البالونات الى انها تعبير شعبي على استمرار الحصار وعلى استمرار التضييق والخناق على جماهير شعبنا في قطاع غزه، قطاع غزه لا زال يئن تحت وقع الازمات المتلاحقه، وبالتالي من حق لا احد يستطيع يعني ان يضبط الحاله الميدانيه في قطاع غزه اذا ما استمر العدوان الاسرائيلي واذا ما استمر الحصار الصهيوني. اعتقد ان الامور قد تتدحرج لانه لا احد يرضى على الواقع الموجود في قطاع غزه، الواقع بائس جدا، الواقع الاقتصادي صعب جدا، وما لم يتحرك المجتمع الدولي والاطراف الدوليه للضغط على الاحتلال الاسرائيلي، اعتقد ان المنطقه مقبله على تصعيد، لا سيما ان اسرائيل انقلبت ايضا على الرئيس عباس من خلال اتخاذ خطوات الضم وقرارات الضم، لذلك الامور ذاهبه باتجاه التصعيد. وكانت الفصائل الفلسطينية قد جمدت إطلاق البالونات الحارقة من القطاع بعد توصلها لجملة من التفاهمات من خلال وساطات متعددة أفضت لالتزام الاحتلال بتخفيف حصاره مقابل ذلك التجميد. כן, כשבאמת אומרים היום חמאס, משגרים איזשהו מסר לישראל ואומרים אנחנו נמשיך עם ההסלמה ככל שידרש עד שיוסר המצור, עד שלמעשה יענו דרישותינו הכלכליות. נכון, זה שאמרתי, שקט יינתן תמורת פיתוח כלכלי. צריך גם להפנות מבט לגבי זהותם של אלו שמשגרים את הבלונים, יחידות גם של הג'יהאד האסלאמי, גם של החזית העממית, גם בוודאי של החמאס. בין השאר הם מבטיחים היום ששלב שלוש, כלומר הרחבת המעגל, ממש יחל היום. קבוצה אחרת מבטיחה שיגור של 4,500 בלונים. צריך לומר, חמאס מנהלת את הכל מלמעלה. אנחנו מכירים תכתובות בין יחידות הבלונים לבין יחיא סינואר, לרבות תכתובות שמוכיחות שגם הם מקבלים כסף, זה כמעט 200 ש"ח לכל פעיל בקבוצות האלה. ההנחיה היא הנחיה חמאסית. המצב הכלכלי ברצועת עזה הוא חמור לחלוטין. הבנק העולמי צופה 80% אבטלה, 75% מהמשפחות ללא ביטחון תעסוקתי. כן, כשזה לא חדש לנו, אגב, יש לומר, לא חדש לנו. לחלוטין, אלא שחמאס כרגע, שמשתחררת ממשבר הקורונה, אבל מבינה שהכסף הקטרי אוזל, זה השלב הבא. אנחנו רואים את חמאס עם תיאבון גדול יותר לשנות נוסחה בחסות ירי הבלונים.
כן, אז אלה, באמת אחרי כמה ימים מתוחים, שבעה ימים מתוחים של שיגור הבלונים הללו לעוטף, ישראל וצהל בחר בעצם להגיב בהפצצה של עמדות תצפית חמאס כאלה ואחרות, והיום מחליט צהל לצמצם את מרחב הדייג של חמאס. כן, אז באמת צהל, בהוראת שר הביטחון בני גנץ, שמחלים היום מניתוח, רפואה שלמה, מחליט לצמצם את מרחב הדייג כמעט בחצי, לשמונה מייל. חשוב לציין שלפחות 50 אלף ערבים שגרים בעזה מתפרנסים מדייג בעזה, אז אולי באמת איזושהי סנקציה שיכולה טיפה גם להכיב בכיס הערבי שם. מעבר לכך, באמת אתמול הייתה תקיפה של 45 דקות בשעת לילה מאוחרת. אנחנו יודעים מה הותקף? אנחנו יודעים שהותקפו יעדים גם תת-קרקעיים. אנחנו יודעים שהותקפו יעדים של חמאס. צהל בכל התקיפות שלו תמיד דואג לסגור את ההודעה שהוא מוציא לתקשורת ולהגיד, אנו רואים בחמאס כגורם האחראי ברצועת עזה, ולא שאר הפלגים הסוררים שחמאס דואג לגלגל אליהם את האחריות. אין נפגעים באותה תקיפה, שזה גם משהו שעדיין לא נשבר במשוואה. אין חיסולים ממוקדים, מה שאנחנו זוכרים בתקופות קצת יותר חמות, את חיסול אבו אל-עטה, כן. שהיה לפני כשנה. ובסופו של דבר, אנחנו עדיין לא רואים שמישהו או בישראל או בחמאס אומר, בעל הבית השתגע, אנחנו לא מקבלים את זה, ויוצאים לירי רקטי אינטנסיבי, או לחלופין, לתקיפות באמת שוברות שוויון של צבא הגנה כן. לישראל. ואולי עוד מילה ממך, ברוך, על התיאום, המשך התיאום בין ארצות הברית לרשות הפלסטינית. אנחנו יודעים שהיה נתק של משהו כמו שבועיים על רקע תוכנית החלת הריבונות. הרשות הפלסטינית החליטה שהיא מנתקת מגע עם ארצות הברית. מצרים ניסתה בתווך לגשר, ועכשיו איפה הדברים האלו עומדים? אז ראשית, הרשות רואה בדאגה רבה את הדו-שיח המאוד מיוחד הזה בין החמאס לבין ישראל, משום שהרשות חוששת ממצב שבו החמאס תתבסס ברצועת עזה, וכפי שכבר דיווחנו בימים האחרונים, הוחלפו מסרים בין גורמי ביטחון אמריקאים לגורמי ביטחון פלסטינים. מהצד הפלסטיני הובטח המשך סיכול הטרור, מהצד האמריקאי נאמר שהשגריר פרידמן קיבל אור אדום לסוגיית הריבונות, ולכן הפלסטינים מעודדים מאוד מהמסר האמריקאי. אנחנו יודעים שגם המצרים שותפים לעניין הזה. אני יכול לומר דבר נוסף, אנחנו גם דיברנו כאן על כך שמגעים היו בין נציגי הרפובליקנים לבין גורמי ביטחון ברמה לעצמה, בישיבה שהוגדרה כישיבה לא רשמית, אבל מכאן החזרה להידברות משולשת, כן. היא כפי נראה קצרה יותר מבעבר. וגם באיזשהו מקום הפלסטינים נרגעו, כי תוכנית החלת הריבונות נדחקה אי שם בתחתית סדר עדיפויות כרגע של הממשלה. ברמה למציינים את המשבר הפוליטי בישראל, את משבר הקורונה, את סוגיית התקציב, את ההפגנות בבלפור, ומסרים שהגיעו מארצות הברית בכך שהסוגיה איננה בראש מעייניו של הנשיא טראמפ. כל אלו מורידים מאוד את הלחץ ברמלה, בין השאר מפגן האחדות שהאמור היה להתקיים כאן מאחורינו בעזה, כפי הנראה נדחה ואף יבוטל. כן, אז אנחנו באמת, בואו נתעדכן קצת בעניינים פוליטיים הלל. אנחנו רואים היום שוב התכתשות בין ראש הממשלה בנימין נתניהו לחבר הכנסת יאיר לפיד. שוב התחת האשמות. שרה נתניהו מתראיינת היום לכלי התקשורת, גם לערוץ 20, מסמן לנו על הבחירות המתקרבות ובאות? חד משמעית, אנחנו נמצאים בתחילתה של מערכת בחירות. את זה גם אמר היום יושב ראש האופוזיציה יאיר לפיד, למי שלא שם לב מעל בימת הכנסת. ב-20 דקות האחרונות אנחנו נמצאים בקמפיין בחירות. ראש הממשלה עדיין לא אומר את זה בקולו, אבל גם מקורבה וגם בכירים בליכוד אומרים, הקפית כבר נדרך לקראת בחירות 2020, במקרה הטוב ביותר תחילת 21. כמו שאמרתי מוקדם יותר כאן בערוץ, הדבר היחיד שיכול כרגע לעצור את מדינת ישראל מבחירות, זה לא סתם בחרנו את המיקום הזה היום, זה איזשהו אימות צבאי, בין אם זה עזה, סוריה ולבנון. בסופו של דבר, אם אחד מהדברים הקיצוניים הללו לא יקרה, אנחנו רואים גם בטיפול האגום בקורונה, שיש איזושהי מגמה לשחרר, מחר ב-4 יבשרו על יעדים שישראלים יכולים לטוס אליהם, אז בסופו של דבר, שום דבר לא יכול כרגע לעצור את הבחירות, למרות שבקריאה הטרומית עבר חוק לדחיית בחירות, או כמו שמכירים אותו, החוק לדחיית התקציב. בסופו של דבר, כל המערכות, ודאי, לפי האימות שראינו בו ונצפה בו ממש עכשיו, בין יאיר לפיד לנתניהו בכנסת, כבר הגיע לפסים אישיים, מזכירים אחד את האבות המנוחים של השני. בואו נראה את הקטע. בואו נראה. אני מצטט מידיעה בעיתון הארץ ב-6/5/2004, בא מצוטט שר המשפטים אז באומרו
הצעת החוק הזאת היא אנטי-דמוקרטית בעליל ומסכנת את שלטון החוק בישראל, והיא נועדה לנצל קוניונקטורה פוליטית רגעית. בדקתי בדברי הכנסת, והציטוט המדויק הוא: זהו חוק אנטי-דמוקרטי באופן קיצוני ביותר, מתאים רק למפלגות שמאל וימין מן הסוג הדיקטטורי. כן, לא הייתי הראשון לומר זאת על הצעת החוק שלך, יאיר לפיד. מי שאמר את זה ראשון זה אביך, זיכרונו לברכה. אם אתה כבר רוצה לדבר על אבא שלי, אגב, נהוג לומר זיכרו לברכה כשמדברים על מישהו שנפטר. אז אני אגיד לך משהו על אבא שלי, לאור דבריך הנכוחים. זה היה חוק אחר. ציטוט של אביך, זיכרו לברכה, אל תיגע בכסף. Do not touch the money. ואם היית מקשיב לו, לא היית היום עומד למשפט בשלושה תיקים פליליים חמורים. חבל שלא הקשבת לאביך בתשומת לב, אדוני ראש הממשלה. אתה כל הזמן מתחזה. בלי תעודת בגרות, בלי תואר ראשון, ניסית להשיג פייק דוקטורט. נסוגות מזה כשנחשפת, דוקטור לפיד. ואתה מתחזה גם להיות דמוקרטור. אבל אתה דמוקטטור, עם חוקה שכתבת לעצמך, עם חברי מפלגה שרק אתה בוחר, עם מינוי קבע בראש יש עתיד, עד קץ כל הדורות. אתה פייק דמוקרטיה, דוקטור לפיד ומיסטר דיקטטורה. כן, עושה רושם שהולכים להיות לנו עוד לא מעט ימים כאלה בכנסת בשבועות הקרובים, ואולי לפני שנצא להפסקת פרסומות קצרה, עדכוני נתוני הקורונה נכון להיום ממך, הלל. אז שיא שלילי עצוב נשבר היום בישראל. 17 נפטרים מנגיף הקורונה ב-24 השעות שחלפו. כמות הנדבקים, 1,804 גם נדבקו בקורונה ביממה שחלפה. מצב החולים הקשים והמונשמים נשאר כשלו. קצת עצוב שביום שמחליטים לצאת טיסות לחול ולקבל תיירים, אנחנו מתבשרים על 17 אנשים שאיבדו את חייהם בגלל הנגיף. כן, אין ספק, כותרת שלך ברוך לערב. נחתום בכך שנאמר שברמלה בוחנים את קבלת כספי המע"מ מישראל באמצעות מדינה שלישית. כן, ברוך והלל, תודה רבה לשניכם. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחריה אנחנו נהיה עם הרעיון של שרה נתניהו, עם ערוץ 20 ויונתן אוחיון. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. המשדר המרכזי, ערוץ 20, אנחנו הערב משדרים לכם כאן בשידור חי מסדרות בעקבות היום המתוח הזה, המתיחות הביטחונית, כאמור יום שביעי של בלוני נפץ כאן באזור עוטף עזה, ומצטרף אלינו עכשיו פרשננו לענייני צבא וביטחון, קובי פינקלר, ערב טוב. ערב טוב. יש לנו איזושהי הערכה כמה זמן הולך להימשך סבב הלחימה הזה? אני לא אוהבת את השימוש במינוח סבב לחימה, כי תושבי הדרום חיים את זה שנה, שנה, יום, יום. אבל בוא תנסה להסביר לנו מה קורה עכשיו. קודם כל בצהל מדברים על ימי לחימה, לא מדברים על סיבובי לחימה, על ימי לחימה שכן באמת תעבור לתושבים כאן בסדרות. כאשר אנחנו משדרים כאן מליבה של סדרות, לכאורה הכל שלב ורגוע, אבל גם שבוע שעבר, כאשר פתחו פה את הדרייבין, באותו ערב נורתה הרקטה, וזה היה בו זמנית לירי גם בצפון. כלומר, באותה נקודת זמן, צהל פועל גם בלבנון, רודף אחרי אותה חוליית מחבלים שמנסה לחדור ולהטמין את המטענים הללו בסמוך לתל פחר, ובאותו זמן נורית מכאן הרקטה. כן. לכן בצהל מדברים על ימי לחימה, הערכה בצהל שזה יימשך כמה וכמה ימים. הדבר התמוע ביותר בכל מרכיבי הביטחון, בכל גורמי הביטחון של מדינת ישראל, לא ברור מה קרה. הסיפור של הקטרים הוא סיפור מועד משני, נקודתי. כולם מדברים על כך שמדובר על משהו שהוא גחמה של כמה וכמה אנשים שמנסים להעלות את התודעה של החמאס לאוויר, גם הסיפור של השב"כ שמונע את הכניסה של הפועלים שלו, גם... כשאתה אומר את התודעה של החמאס, אתה מתכוון בעצם להיבטים הכלכליים, למה שהם נכון. מכנים המצור, להסרת הסגרים נכון. בעצם של צה"ל ושל ישראל מעל חמאס. אבל בו זמנית, באותה שעה שבו אנחנו מדברים, פועלים נציגים של המוסד, זה אני יכול לספר לך הערב הזה, ושל גורמים ממשרד ראש הממשלה,
ושל גורמים נוספים, גם פוליטיים, גם צבאיים, מול מצרים, מול הקטרים, כדי להרגיע את השטח. היום ישנה ירידה, אי אפשר להגיד את זה לתושבי רוטף עזה, אבל כמות השריפות שהייתה היום היא פחותה מאשר הייתה בימים האחרונים. לכן בצהל מדברים על כך שיהיו עוד כמה ימי שיגורים כאלו. הם לא אוהבים את המילים של בלוני נפץ, כי בעיקר זה היה בלוני תבירה, למרות ששוב לאזרח הרגיל ולכבאיות של קק"ל שטיפלו היום ב-45 שריפות, שקילו למעלה מ-4,000 דונמים, זה בהחלט מטריד. אנחנו כאן נשלבים ורגועים הרגע, מצד השני בהחלט לא רגועים. ראינו גם את הפעילות של צהל הלילה. פעילות שכללה מצד אחד מאוד מאוד משמעותי לחמאס, כולל מנהרה שחופר החמאס. גם תקלה הייתה, שאחד הטילים נופל ובנס הוא לא גרם לנפגעים, הוא נופל בשטח ישראל. כתוצאה מתקלה, איך אומר לי היום גורם בכיר בצבא, 95% זה מצליח, 5% לא מצליח, זה נכנס לסטטיסטיקה. לסטטיסטיקה. כן, כשבמקביל, קובי, אנחנו שומעים היום על איזשהו סיכול של מתקפת סייבר כנגד תעשיות ביטחוניות בישראל. בוא תסביר לנו במה מדובר. כן, בשבועות האחרונים מזהים במלשב, במשרד הביטחון. זה הגוף שלמעשה בודק את כל התעשיות ובודק את כל הניסיונות לתקוף את מדינת ישראל, מגן למעשה על כל המערכות הסודיות של מדינת ישראל. מזהים שם כניסה של אנשים שרוצים לרתום לעצמם אנשים מהחברות הישראליות, מהחברות הביטחוניות הישראליות, לתוך רשתות חברתיות, כמו לינקדאין, למשל. אני לא מצוי בדברים הללו, אבל ישנם הרבה מאוד אנשים כאלה שפשוט מתפתים. והם ניסו ליצור איתם קשר, כן. לרתום אותם ולקבל מהם תמונת מצב. בסופו של דבר עלו על אותם אנשים. המטרה הייתה דרך מדינה זרה, זה לא איזשהו הקר שמנסה לפעול כנגד אזרחי מדינת ישראל או כנגד מנהלי התעשיות הביטחוניות, אלא מישהו בדרג מדינתי, כך מדגישים בפניי, עשה את הפעולה הזאת. כלומר, ישראל מותקפת מכל החזיתות. ראינו את זה לפני 3 שבועות מאיראן, עם התקפה על המוביל הארצי ועל המים של מדינת ישראל. כן. רואים את זה כאן. ההתקפה הזאת סוכלה, אבל אין לדעת מה ילד יום באשר לדברים נוספים. כן, אז קובי, אתה באמת נשאר איתנו לעדכונים בהמשך. אנחנו רוצים לעבור עכשיו לרעיון שערך יונתן אוחיון עם שרה נתניהו. כאמור, ברעיון היא מתייחסת לאווירת ההסתה נגד ראש הממשלה נתניהו, נגד משפחתו, וגם על האיומים באונס, כך ממש היא אומרת לדבריה כלפיה, ואת חוסר הגינוי מצד הפוליטיקאים ובעיקר הפוליטיקאיות. הנה הרעיון. שלום לרעיית ראש הממשלה, גברת שרה נתניהו. שלום, ערב טוב, יונתן. ערב טוב. מה שלומך בימים האלה? אתה יודע, ימים, מילה מאוד נפוצה שאפשר להגיד אותה, זה מורכבים, אבל אני, בוא יותר אמיתית ואגיד לך, זה ימים מאוד מאוד קשים. אני עוברת, וכל המשפחה שלי, ימים ושבועות מאוד מאוד קשים, אבל אני חושבת שהגענו לשיאים בימים האחרונים, לפני שבוע, כשבוע בערך שכמו כולם בוודאי ראית, וגם אני נחשפתי למצג המזעזע שהיה מול הבית שלנו, של הבלונים ושל הקריאות ושל המילים המאוד מאוד נמוכות והמשפטים המאוד מאוד קשים ופוגעניים באופן של אלימות מינית נגדי וכמובן נגד המשפחה שלי, ולאחרונה מה שהיה ביום שני שבאמת עליו הגשתי תלונה במשטרה אתמול. אבל קודם רציתי לשאול אותך, היום הותר לפרסום תיעוד של ההתעללויות בילדים בפעוטון ברמלה. בעלך ראש הממשלה גם תומך בחוק שנועד למנוע עוד מקרים כאלה בעתיד. מה את מרגישה כשאת רואה את התמונות של ההתעללות וגם את הקולות של ההורים? תראה, אני קודם כל מזועזעת כמו שצריך להיות כל אזרח, את יודע מה, במדינה ובעולם. אני מזועזעת. אני מאוד מאוד מבינה לליבם של ההורים. אני שמעתי, אני לא כל כך נחשפתי לכל הרעיונות עם ההורים, אבל נחשפתי לאיזשהו קטע של אימא שדיברה מדם ליבה, ואני מאוד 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 הזדהיתי איתה, מאחר שזה דבר לדעתי מזעזע ואין לו מקום בחברה האנושית. לא ייתכן שהילדים האלה בשעות האלה יעברו חוויות איומות ונוראיות כל כך. ואני שוב רוצה להדגיש, אלימות היא אסורה, אני צריך להיות אפס סובלנות לאלימות, הן פיזית והן מילולית. אין אפשרות לקבל בשום אופן אלימות, בוודאי ובוודאי שלא בילדים חסרי ישע.
אני שוב אומרת, אנשים שעובדים עם ילדים חייבים להיות אנשים, לא נעים אולי להגיד את זה, אבל עם לב טוב, עם חמלה, עם, עם, עם רצון לעזור לילדים האלה, אם קשה להם, ורצון להטיב איתם, ורצון שהם יחזרו הביתה מאושרים ושלמים ובריאים, ובוודאי לא חוויות איומות כאלה. בשום אופן אסור שזה יקרה. ואני מסכימה עם בעלי שצריך להחמיר את האנישה ולאכוף אותה, וצריך לשים מצלמות בכל הגנים, אולי בעוד מקומות, כמו שבבתי קשישים או במוסדות קשישים. בהחלט צריך, בהחלט צריך. כן, אני מסכים איתך בעניין הזה, ואת מדברת על האלימות הזאת, ולהבדיל, אתמול את החלטת להגיש תלונה על הטרדה מינית, תלונה נוספת שאת מגישה במשטרה. את יכולה לספר לנו על התלונה הזאת? א', זה לא תלונה נוספת, כי אני חושבת שזאת התלונה הראשונה שהגשתי. אני לא זוכרת, יכול להיות שהם קראו לזה תלונה נוספת, אני, כי תלונות נוספות הגיש בעלי, אבל אני הגשתי תלונה אתמול, מתוך שאני הבנתי והרגשתי שנחצו כל הגבולות, כל הגבולות האדומים של ה... של ה... לא התרדה והתקפה מינית, של ממש איום באונס, עם מילים שהם מתחת לכל אפשרות אפילו לבטא אותם, מתחת לכל שפה, בוטות, מילים בוטות, איומות, מחליאות. אין מקום בחברה האנושית, אין מקום לדברים כאלה, ואני חושבת שכולם, גם אמצעי התקשורת, גם ארגוני אנשים, גם כל הפוליטיקאים, ובעיקר הפוליטיקאיות, מימין או משמאל, בוודאי שמשמאל, כי מימין הם מגנות את זה. אני שומעת כל הזמן. אני מחכה לשמוע גינוי של מרב מיכאלי ושל תמר זנדברג, שצועקת וצועקת וצועקת, ומעולם, מעולם, לא אמרה מילה על ההסתות ועל קריאות הגנאי לרצוח את ראש הממשלה, את רעייתו, אותי, את הילדים שלנו, ולא השמיע בשבוע האחרון שום מילה, וגם לא מרב מיכאלי, על הקריאות, על האלימות המינית הבוטה, האיומה שהופעלה נגדי. זה הקריאות, באמת, הפוסט הזה, הפוסטים האלה והמיצגים האלה, הם באמת מזעזעים ברמות שזה כולל שמאל וימין. זה בכלל לא צריך לחצות גבולות, וזה לא צריך להיות משהו של השמאל או הימין. אם זה היה קורה לאישה אחרת, שהיא לא אולי שרה נתניהו ואולי לא בימין, אז אני חושבת שכל הרשתות וכל הערוצים וכל הפוליטיקאים וכל הפוליטיקאיות וכל ארגוני אנשים היו זועקות. ממש לא פשוט, ממש מורכב הדברים האלה, נכון, שאת מספרת. נכון, מאוד קשה. גברתי אשת ראש הממשלה, אני מאוד מודה לך על הדברים האלה. תודה לך. ואני מאחל לכולנו ימים שקטים יותר. תודה רבה. אמן, אמן. שיהיה באמת לכולנו ימים שקטים והרבה הרבה דמוקרטיה. אמן. כן, ומצטרפים אליי עכשיו בועז גולן, עורך הדין יוסי פוקס. אולי התייחסות שלך לדברים של הגברת שרה נתניהו. היא אומרת שתיקה מוחלטת מצד הפוליטיקאיות השמאל. כן, קשה להאמין מה שרואים בהפגנות של האנרכיסטים. ממש הטרדות מיניות חמורות כלפי אשת ראש הממשלה. מילה אחת לא שומעים, לא מחברות הכנסת הפמיניסטיות שכל בוקר קמות ואומרות עוד משהו בעניין, ובנושא הזה שתיקה מוחלטת. וגם אני לא רואה שמבחינת המערכת אכיפת החוק, כמו שהם אוהבים לומר כל הזמן, הם ממש מתייחסים ברצינות לאיומים ולהטרדות שיטתיות כנגד משפחת נתניהו, דבר ממש מדהים. כן, ואולי נדבר קצת על סיפור ליאת בן-ארי, התובעת במשפטו של נתניהו בועז והמשנה לפרקליט המדינה, מקבלת היום למעשה זימון לחקירה אל מול התביעה העירונית של ראש העין. איפה הדברים האלה עומדים? אולי תעשה לנו תקציר הפרקים הקודמים למי שפספס. כן, קודם כל בואו נעשה סדר באמת. ליאת בן-ארי, יש שמה שורה של עבירות, זאת אומרת, גם עבירות בנייה וגם עבירות שאפשר לכנות את העבירה הזאת הונאה. יוסי אחר כך אולי ירחיב יותר בנושא הזה. מה שקורה כרגע, היא זומנה לחקירה. אני רואה במקומות שונים אומרים שימוע, זומנה לחקירה, לא שימוע. חקירה אצל פקח, זה חלק מהליך לפני הגשת כתב אישום. לא מזמינים, לפחות מפי מה שאני יודע בראש העין, לא מזמינים לחקירה בלי הגשת כתב אישום. זה חלק מהנועל שם. וזה הולך לכיוון הזה. אגב, זומנה יחד עם בעלה, משמע, אומרים שם בראש העין, אנחנו לא הולכים להגיש רק נגד הבעל, יש כוונה גם נגד האישה, כן. זאת אומרת, גם נגד ליאת בן-ארי. השימוע שלה יהיה בתחילת ספטמבר. אגב, מה שלא קורה עם אף תושב אחר, כולם מקבלים מיידית. הראינו אתמול דוגמאות בתוכנית האולפן הפתוח של אנשים שסגרו להם את הכל תוך שבוע אחד את העניין הזה. וצריך לומר, מי שמנסה לדבר על פיצולי דירות, שזה משהו שקיים, כן. לא אוכפים,
זה לא נכון. שהיום כן היו כל מיני דיווחים שדיברו, ושאולי עיריית ראש העין הולכת להתיר, לאפשר את הדבר הזה. לא נכון, לא נכון. לא קיים, בוודאי לא היה קיים עד היום בראש העין. אני לא מאמין שבראש העין רוצים לעשות תקדים על חשבון ליאת בן ארי. זה יעיר שם את כל התושבים. אתמול באולפן הפתוח הרחנו תושב אחר תושב, כולם עם פיצולי דירות, וכולם תוך שבוע גמרו את כל ההליך שלהם, עם כנס. אחד אפילו יצא מהבית ועם הריסה, וברור שכתבי אישום כן. בצד. אז כמה זמן באמת עורך תהליך כזה? כלומר, אתה מקבל זימון לשימוע ומה קורה? אז כמו שבועז אמר, בוא נתייחס בעבירות של בנייה, תהליך מאוד קצר, כי תחשבו על זה, איזה חקירה צריך לעשות. רואים תקלה, רואים חריגה. והפקח חוקר בכלל, הפיצול, כן? רואים בדברים האלה, אני רוצה להגיד, זה תהליך מאוד קצר. ואנחנו כמובן דוגלים באכיפה שוויונית. ועד היום לא נתקלנו שבראש העין, במקרים של פיצולי דירות, עשו לאנשים הקלות ולא הגישו נגדם כתבי אישום. ואנשים קשי יום לפעמים חטפו גם רישום פלילי על איזה סגירת מרפסת. אז היא צריכה להבין שמי שהיא משנה לפרקליט המדינה ואחראית על האכיפה הכלכלית, היא בעצם מי שעומדת בראש האכיפה של הנושאים הללו, היא צריכה להבין שגם לה ולבעלה יהיה כתב אישום. כן. סביר להניח. עכשיו, מה שבועז רמז מקודם, בהחלט זו עבירה פלילית. יש פה דבר נוסף שכרגע בבדיקה, וזה עצם זה שהיא נכללה בעמותה וקיבלה יחידת דיור פה, זכתה במכרז הזה, כאשר היא לא תושבת ראש העין, וגם היא לא חסרת דיור. כן, יש מלא סעיפים ותתי סעיפים שאני לא בטוחה שהציבור בבית מבין עד כמה הפרשה הזו מסתעפת. אז לכן אני אומר, רק על ההסתעפות הזאת נאמר מילה, ששוב, יש לפעמים דרך, זה מעין קבוצת רכישה, אבל זה מיועד שוב לתושבי המקום ולמי שאין לו דיור, ואז בעצם מקבלים גם הנחות, גם בערך קרקע, גם בעלויות פיתוח. פה בעצם, היות והגיס היה, לכאורה, מה שאני יודע, הגיס היה מנהל של הפרויקט, יכול להיות שהיא קיבלה פה הנחת סלב, במרכאות, של מאות אלפי שקלים בשווי, ויכול להתברר למפרש שזו קבלת דבר במרמה. ואם זה יתברר, זו עבירה חמורה לאין שיעור. שלא קשור לחוקי הבנייה, שזו עבירה אחרת. צריך להבין, לכן אני אומר, כמה וכמה עבירות. לכן אני אומר, עכשיו למה אני אומר את זה? אני שומע ככה ברשתות החברתיות, הרבה אומרים, אתם מחפשים אותה, ואני רוצה לומר משהו. המקרה הזה שבו מי שעומדת בראש אכיפה הכלכלית של המדינה, חתומה על כתב אישום נגד ראש ממשלה, בעבירות תקדימיות של סיקור תקשורתי אוהד, כשבבית שלה יודעת שהיא עברה עבירות פליליות, זה דבר שהוא לא מתקבל על הדעת, לא יכול לעבור באף מקום בעולם. אגב, תפקידנו לחפש. מחפשים, נכון? תפקידי, זאת תפקידי. אני אומר, יש שרוצים לומר, כאילו מחפשים, אבל זה מה שצריך לחפש. אוקיי, בסדר, אנחנו נמשיך לחפש. כן, ואני רוצה באמת להספיק איתך עוד נושא, עורך הדין יוסי פוקס, היום מתקיים איזשהו דיון בבגץ בעניין מנהג חוקתי, כך הם קראו לו, כלומר, האם צריך להישמר האיזון בין בחירת השופטים בקרב האופוזיציה והקואליציה? מה זה אומר? כן, אנסה לעשות סדר באמת בקצרה. אם לא מספיק ההתערבות הבוטה של בית המשפט הגבוה לצדק בכל מהלך בכנסת, כל חוק, חוק יסוד והכל, בעצם מה הם מנסים לעשות פה? להתערב בזהות של מי שבוחר אותם, השופטים, מי שהוא צריך להבין מה קורה פה. חוק יסוד השפיטה קובע דבר מאוד פשוט. חלק מתשעת חברי ועדה לבחירת שופטים הם חברי כנסת. אין מילה בחוק או בשום תקנון אחר שקובע אם זה אופוזיציה או קואליציה. נכון, הרבה מאוד כנסות זה היה מאוזן, אבל היו גם כנסות שלא. עצם זה שבגץ לא גלגל, סליחה, את העותרים מכל המדרגות, ומקיים דיון בשאלה האם באמת המנהג החוקתי מחייב, זה בדיוק מה שהם עשו עם הסבירות. הם בעצם יצרו עילה שמאפשרת להם להתערב בכל החלטה של רשות מינהלית. אין דבר בעצם נקרא, במדינה לא שהם לא מתאבים. לחזק את הנפוטיזם. זה כל מה שקורה, זה עוד חיזוק. ודאי. למהלך הזה הכל מתוכו כן. בעניין הזה. אבל הממשלה חייבים להגיד, לא עשתה די כדי להילחם בשלטון הפקידים. טוב, אנחנו יודעים את זה, הנושא הזה של כנופיית שלטון החוק, כמו שרובי ריבלין בתקופה אחרת אמר. אין ספק שהרפורמה, אנחנו לא קרובים עוד למה שצריך להשלים. לצערי, מהממשלה הזאת, כשניסן קורן, שר המשפטים, ובעצם מונע כל אפשרות לשינוי, הוא שומר כן, גם על גבי אשכנזי. זה מה שליטל אומרת בהחלט נכון, זה הרבה לפני, זה כן. לא ניסן קור. ניסן קור אז זה היה כחלון. כל ממשלה הפעם היה ציפי לבני. פעם ברק, אני מסכים. אבל אני אומר לכם, תמיד היה מישהו, לא היה לנו אף פעם ממשלה ימנית נטו. אבל צריך לומר, לזכות בגץ, הם צודקים השופטים, אומרים, אתם עשיתם את זה. אתם עשיתם, אנחנו פועלים לפי מה שאתם עשיתם. לא מדויק. אני אומר כי הם פועלים גם בחוסר סמכות בועז. רק לומר, אף אחד לא הסמיך אותם לבטל חוקים. בסדר, אבל גם אף אחד לא פסל. אתה צודק שהם ניצלו את החולשה של הכנסת והממשלה, אתה צודק. אז מי שאחראי לסיפור הזה, ממשלת ימין כבר הרבה הרבה שנים, לא מהיום,
לא מאתמול, וזה, אתה יודע, זה, אתה אומר, עבירה מתמשכת, אני קורא לזה עבירה על מה שדורשים, מה שהציבור דורש, היא מתמשכת, ובכך אתה מסייע לזה להיות הרבה יותר רציני והרבה יותר חזק. בועז גולן, עורך הדין יוסי פוקס, תודה רבה לשניכם. אנחנו עכשיו עוברים לעניין הבא, לסיפור המכעיס הבא למעשה. גן הזוועות ברמלה, היום הותר לפרסום למעשה, ההורים למעשה התכנסו כדי לאפשר להם לצפות בסרטוני הזוועות מהגן הזה, שבו היו גננות מתעללות. ומצטרף אלינו עכשיו מהאולפן שלנו בירושלים, חבר הכנסת אופיר כץ מהליכוד. שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב. אני לא חושבת שיש משהו נורא יותר מלצפות בסרטונים של הילדים המתוקים חסרי הישע הללו, מוקים פעם אחר פעם על ידי האנשים שאמורים לשמור עליהם ולהגן עליהם. כן, ללא ספק. אני לא חושב שיש בן אדם שלא הזדעזע ממה שראינו היום. תמונות באמת, באמת קשות, מחרידות. את לא מאחל את זה לשום מורה, ובאמת הדבר הראשון שעשיתי היום זה התקשרתי להורים, שאני נמצא איתם בקשר זמן רב, ובאמת חיזקתי אותם בשעה הקשה הזאת. אני כל הזמן חוזר ואומר להם, גם בפגישות בינינו, גם בשיחות בינינו, שזה לא אשמתם, הם לא יכולים לדעת, כי יש בהם רגשות אשם מאוד מאוד קשים. את יודעת, הם פשוט שלחו את הילדים שלהם לגיהנום, והם פשוט לא ידעו. היו כל מיני רמזים של כל מיני חבורות או דברים מהסוג הזה, כן. התנהגויות שונות, וכל פעם הם פנו וקיבלו תשובה מתחמקת. פעם זה ילד, פעם הילד שלכם רב עם מישהו, פעם הוא נפל. כשהיום חבר הכנסת היום בית המשפט משחרר את הגננת, את אחת הגננות, למעצר בית, ואותם ההורים אומרים היום, קוראים לרשויות האכיפה ולרשויות המשפט, תגדילו את עונש המאסר על התעללות בילדים. לא יכול להיות שהם יוצאים בכאלה עונשים מקלים. ומה אתה אומר להם כמחוקק? אני לא חושב שהבעיה היא בעונש מקסימום. אני לא זוכר מקרה שממש מימשו את עונש המקסימום, שיכול להגיע לתשע ושבע שנים. הבעיה, אני חושב, היא בעונש מינימום. אני ערכתי סקירה, החוק שאני מנסה לקדם הוא כבר ממקרה קרמל מעודה, עוד בכנסת הקודמת הגשתי אותו, ומסקירה שעשיתי, ראיתי המון מקרים של התעללות, של תקיפה בפעוטות, והעונשים היו פשוט מגוחכים. עבודות שירות, מאסר על תנאי, כנסות. האם זה מידתי לתת כנס או עבודות שירות למישהי שתקפה פעוט שהוא חסר ישע, לא יכול להגיב, אפילו לא יכול לספר? כמה מקרים קורים שאנחנו אפילו לא יודעים עליהם, כי אותם קטנטנים לא יודעים להביע את זה, לא בגיל בכלל לדבר, ומה בדבר ההשלכות שאחרי זה ילדים צריכים לשאת איתם? אז החוק שלי בעצם בא לשים סוף. שגם ראש הממשלה בנימין נתניהו, יש לציין, מצטרף לקריאה הזו שלך להעלות את גובה המאסר, או את שנות המאסר על עונשים מהסוג הזה. החוק שלי בדיוק בא לשים סוף לענישה המגוחכת, והוא קובע עונש מאסר בפועל מינימום. ברגע שאותה מתעללת, הורשעה בבית המשפט, היא לא תקבל לא עבודות שירות ולא דברים מהסוג הזה. היא תשב בכלא, לא פחות מכך. אין יותר הנחות בענישה. ואני שמח שראש הממשלה יצטרף ותומך בחוק שלי כלשונו, כי כפי שאתם יודעים, לחוק שלי משרד המשפטים מתנגד לכל החוק. הוא לא רוצה שנגדיר עבודות שירות לצערי. שר המשפטים, אבי כן. ניסנקורן, הוא דווקא כן היה בעד, אבל המחלוקת שלנו, המחלוקת בינינו, היא שאני הכנסתי שלא יוכלו להמיר את הענישה בעבודות שירות. וזה משהו שהוא לא מסכים, ואני לא מוכן לוותר על כך, וגם ההורים וגם הציבור, כולם רוצים את העונש מאסר בפועל מינימום. לצערי, ניסן קורן רוצה להשאיר את האפשרות הזאת, ואני אאבק, ואנחנו נעביר את החוק בלי אפשרות לעבודות שירות. כן, אין ספק, הצדק צריך שיעשה. חבר הכנסת אופיר כהן, הליכוד, תודה רבה לך. כץ, כהן צדק. אופיר כץ, סליחה, אופיר כץ, הליכוד, תודה רבה לך. תודה לך. הלל, אתה עכשיו עם עדכון על מחאת ההורים הזו שנמשכת. כן, אז עשרות הורים ביחד עם מפגינים נוספים כעת חוסמים את צומת הרחובות, צומת עזריאלי בתל אביב, עם החוצות, עם כתמי דם לכאורה, שכתוב עליהם מה קורה כשהדלת נסגרת. זה באמת כבר הפך להיות איזושהי סאגה מתמשכת לא פעם ראשונה.
שקורה זוועה כזאת בגני ילדים, וההורים הפעם באמת החליטו לצאת במחאה אמיתית וצודקת. ההורים דורשים פיקוח אמיתי בגנים, ההורים דורשים התקנת מצלמות חובה בכל גן וגן. תראה מכך, הגנים הפרטיים מנסים לרמוז שאולי אצלם זה לא קורה, והם קוראים לתקף כל מיני הנחיות שאצלם אין, שאין בגנים שקשורים למשרד החינוך. יש משהו גם כל כך עצוב להגיע למצב שצריך להתקין מצלמה בכל גן, שהגענו למצב שאי אפשר לסמוך על גננת, על סייעת, כל כך עצוב. כן, זה עצוב, אבל לדעתי זה נאיבי לחשוב שאפשר בלי. גם לצערנו במוסדות של חסרי ישע נתקלנו בתופעות האלה, כן. גם בבתי אבות נתקלנו בדברים האלה, ומה לעשות, אנחנו חיים בעולם שהוא רחוק מלהיות ורוד, וכן צריך לעזור באכיפה. רחוק מלהיות אוטופי, אין ספק, הללו. תודה רבה לך על העדכון הזה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. חזרנו אליכם מהמשדר המרכזי של ערוץ 20. היום אנחנו כאן בשידור חי מסדרות בעקבות 7 ימים למעשה של מתיחות ביטחונית בדרום. שיגור בלוני נפץ ללא הרף. מצטרף לנו עכשיו ויקטור בנעמי, לשעבר בכיר שבק, ואתה גם תושב אשקלון. ערב טוב. כל פעם שאתם מרגישים שיש קצת רגיעה, שוב ושוב חוזר אותו ניגון ישן. כן, האמת היא שזה נכון. צריך לומר שבעצם מי שמנהל פה את האירוע זה חמאס, והם כל פעם כמו איזה ילד קטן שמרגיש שהוא לא מקבל את היחס, אז הוא מתחיל לשחק בבלונים עם מדינת ישראל. ואתה היית המון שנים בשירות הביטחון. מה בעיניך ישראל צריכה לעשות עכשיו? איך ישראל צריכה לפעול? אני חושב שבמתכונת הנוכחית מדינת ישראל פועלת נכון. זאת אומרת, יש פה טיפול אגמי של הצבא, הם עושים עבודה די טובה, ונדמה לי, כמו שזה נראה כרגע, שהחמאס לא רוצה להחריף את האירוע. הוא רוצה לקבל בעצם עוד איזושהי תוספת לשכר, מה שנקרא. תוספת שכר, גם הם מפגינים. וצריך להגיד שגם ישראל לא ממש רוצה להיגרר לאירוע בשאלה המתיחות הביטחונית בצפון, מול לבנון, מול סוריה, חיזבאללה. גם לישראל אין כרגע, ומשבר הקורונה, כלומר גם לישראל אין כרגע אינטרס לגרור להסלמה. אין ספק לגמרי. החמאס בגדול מבין שהוא ימר על הסוס הלא נכון. איראן חבוטה בכל גזרה, במזרח, בסוריה, בקשר עם הקהילה הבינלאומית, בצפון חיזבאללה חוטף על ימין ועל שמאל, הם לא יוצאים מזה. והחמאס, שהוא בעצם סוני במהותו, ימר על האיראנים השיעים, אז הם גם בוגדים בסונים מצד אחד, ומצד שני הם לא מקבלים כסף, את הכסף שהם יחלו לו. כן. קאסם סולימאן שחוסל שם, ממש ממש פרו חמאס ופרו ג'יהאד איסלאמי, כבר לא נמצא שם, המחליף שלו לא עושה את העבודה. הם מרגישים שהם במבוי סתום והם צריכים כסף, אז הם מפריחים בלונים לכיוון שלנו. כן. הם לא רוצים, לדעתי, לחטוף מכה קשה. כולם, אגב, הם במצוקות כלכליות. גם סוריה כבר לא מקבלת כסף מאיראן בגלל המשבר הכלכלי באיראן. גם חיזבאללה כרגע במצוקה, חמאס במצוקה, הקורונה, הרשות הפלסטינית. וישראל פה בתווך מנסה להלך בין הטיפות. חד משמעית. אני חייבת לשאול אותך בתור תושב אשקלון, כי ראינו היום את אחת השריפות מגיעה ממש עד לפתח קיבוץ יד מרדכי, שנמצא בדרומית לאשקלון. בכל פעם כזאת שאתם רואים את בלוני הנפץ מתחילים להיות משוגרים לעבר עוטף עזה, אתם נכנסים לדריכות? האמת היא שלא, אנחנו רגילים כבר לאירועים האלה לצערי, ואני אומר לצערי, משום שכרגע אנחנו נמצאים באיזשהו לבל נמוך, וברגע שזה יעבור ללבל נוסף של פיגועים קצת יותר קשים, זה אומר, אנחנו כבר חווינו את האירועים האלה של להפריך בלונים עם אמצעים קשים יותר, או לבצע ירי, או להניח מטענים על הגדר, או לפגוע בחיילי צהל שמסתובבים שם. בשלב הזה הם יעלו רמה, ולדעתי בקטע הזה נצטרך להתערב ולבצע, בוא נגיד פעולה, להרחיב את הפעולה. כרגע אני חושב שהצבא פועל נכון, בשכל אין צורך להרחיב את מעגל האלימות. כן, מה אתה חושב על התגובה היחסית רפה של צהל לשיגורים הללו? כלומר, אנחנו רואים הפצצות של עמדות תצפית שוב, פעם אחר פעם, צהל היה צריך להגיב חזק יותר? תראי, גם לזה אנחנו רגילים, גם כשיורים קסאמים, מדי פעם יורים בערימות חול, אנחנו מכירים את זה. אבל ברגע שרף האלימות של החמאס גובר בצורה משמעותית, בשלב הזה צהל מתחיל להכאיב,
אנחנו הרי מכירים את השיתוף פעולה בין השבק לבין הצבא. בוא נגיד שיש לא מעט מטרות לפגיעה, ואם וכאשר נגיע לשלב הזה, אני מניח שמי שצריך לקבל את ההחלטות יקבל אותם בצורה שקולה ויבצע את הפעולה. ויקטור בנעמי, תודה רבה לך. תודה. ועכשיו אנחנו רוצים לעבור למרוץ, לבחירות בארצות הברית, שם ג'ו ביידן, המועמד הדמוקרטי, ממנה היום את סגנית הנשיא, את סגנית הנשיא שלו, וממנה את קמלה האריס לסגנית. האם קובי ברדה נמצא איתנו? נמצא איתנו, אוקיי. אז ג'ו ביידן ממלא, ערב טוב גם לך, ג'ו ביידן ממנה את קמלה האריס, למעשה המתמודדת, הסגנית הראשונה לנשיאות ארצות הברית, שהיא אישה שחורה, ואפשר לומר, הוא עושה את הבחירה הזו על רקע המחאות האחרונות בארצות הברית, המחאות של Black Lives Matter, המחאות ברחובות, בחירה מוצדקת מבחינתו, נכון? כן, אני חושב שמבחינת הניסיון שלו לנסות ללכת על בטוח, קמלה האריס מייצגת בעצם מועמדת שנמצאת כבר הרבה שנים במערכת הפוליטית. אומנם יש לה לא מעט שלדים בארון, אבל לפחות כולם כבר יצאו החוצה והובררו, אז קצת קשה להאמין שימצאו גם דברים חדשים מעבר לזה. והיא בעצם מייצגת את הפוזיציה שהוא ניסה לתפוס של אישה, מה שנקרא Woman of Color, האבא מהגר מג'מייקה, האמא מהגרת מהודו, מגיעה לתפקיד של התובעת של קליפורניה, משם ממשיכה לסנטורית, ומהרבה מאוד בחינות מדובר בהחלט באיזושהי בחירה הגיונית מבחינת הרצון שלו לשוחח עם הציבור, כי הוא נחשב יותר מיינסטרים, היא קצת בין המיינסטרים לפרוגרסיביות, נראה כמו בחירה טובה. אבל מה באמת אנחנו יודעים עליה, קובי? אנחנו יודעים שהיא הייתה תובעת בקליפורניה, אנחנו יודעים שהיא הייתה סנטורית, ואנחנו גם יודעים שהיחס שלה כלפי ישראל הוא יחסית שמרני, יחסית בסדר, כלומר היא מוגדרת כנציגה פרו-ישראלית מבחינתנו. נכון. בשנת 2017 היא מגיעה לארץ, היא עושה פגישות, היא נפגשת עם ראש הממשלה נתניהו, היא נפגשת עם אישה, יושב ראש העבודה בוז'י הרצוג, עם לפיד. היא מגיעה, אגב, הבית זוג שלה עורך דין יהודי, היא מאוד מקורבת לחיים סבן, ומהבחינה הזאת היא בהחלט, היא מספרת על זה שהיא גדלה כילדה בקליפורניה ואספה כספים לקרן קיימת לישראל, היא אחת מאלה שעמדה כנגד חוקי ה-BDS, כנגד ישראל, ואכן בהרבה מאוד מובנים למדינת ישראל מדובר בבחירה טובה מאוד, בטח מהגלריה שדיברו עליה והאופציות שהיו, ומבחינתנו אני חושב שסך הכל אנחנו יכולים לברך על הבחירה הנקודתית הזאת, כן, של ג'ו ביידן. ובאיזשהו מקום, כמו שאמרת, קובי, היום למעשה, מהרגע שבו הכריזו על המינוי שלה, מתחילות לצוץ כל מיני קולות, קולות על עברה, על החלטות בעברה. אז אם אמרנו שמצד אחד מדובר באישה שחורה, בעידן שבו יש הפגנות של שחורים בכל רחבי ארצות הברית, מהצד השני מאשימים אותה בכך שכשהיא הייתה טובעת, היא לא הייתה קשה עם המשטרה שהשתמשה בכוח מופרז כלפי מפגינים שחורים, נכון? או כלפי שחורים. נכון, ולא רק זה, יש גם כן טענות כלפי זה שהכניסה אנשים לתוך, שישנו מריחואנה, ומבחינת העניין הזה היא בעצמה אותה שישנה מריחואנה. האבא שלה היה מסתבר כסוחר עבדים, והיא הייתה בעד הרפריישן, לכן יש לא מעט שלדים בארון, אבל הכי חשוב, הכי משמעותי כן להגיד בהקשר הזה, זה ש... היא טענה שהיא מאמינה לאנשים שניגשו לדבר נגד ג'ו ביידן, שהטרידו אותה מינית, ופה יש איזשהו נקודה שאני בטוח שטראמפ ינצל אותה בצורה מאוד משמעותית, איך מצד אחד את אומרת שאת מאמינה למי שהטרידה ג'ו ביידן, ומהצד השני את מוכנה, כן, להיות הרנינג שלו על הטיקט. אגב, האם דונלד טראמפ, הנשיא טראמפ כבר הגיב למינוי הזה? אמר מה הוא חושב? בוודאי, הוא עלה אתמול אצל שון הנטי ודיבר על הנושא, הוא קרא לה פרוגרסיבית, מטורללת, כל מיני דברים כאלה. בסוף, אני זה לא משנה את מי שהיו בוחרים, והרשימה הייתה די ברורה ודי ידועה לציבור, כל מי שלא היה נבחר, וזה בסדר, זה כן. תהליך של קמפיין, מן הסתם היו יוצאים נגדה, וזה לגיטימי בהקשר הזה.
כן, ואפשר לומר שהתגובה הזו של דונלד טראמפ הייתה צפויה. קובי ברדה, מומחה לענייני ארצות הברית, תודה רבה לך, תודה. תודה רבה, ערב טוב. כן, אז אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה. אנחנו מיד חוזרים אליכם מכאן, מסדרות עם השידור החי. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. חזרנו אליכם, אנחנו כאן במשדר המרכזי של ערוץ 20 מסדרות. היה לנו כאמור חשוב להגיע לכאן, חזרתם אליי קובי וברוך, היה לנו חשוב להגיע לכאן כי מה שהציבור לא מבין, שרק היום 30 שריפות בעוטף עזה, אתמול קובי ממש עכשיו אמרת לי 45 שריפות בעקבות שיגור טרור הבלונים. איפה אנחנו נכון לעכשיו? קודם כל צהל פועל בשלושה מישורים, בים, באוויר וביבשה. נסביר, בים כבר מהלילה הזה הורד שטח הדייג של הסוחרים העזתים, של הדייגים העזתים, שבסופו של דבר הם סוחרים, מ-15 מייל ל-8 מייל. מאוד משמעותי. הדייג בעונה הזה, הזו הוא משמעותי. זה חלק נכבד מאוד בפרנסה שלהם. 5,000 סוחרים עזתים מתפרנסים מהדייג הזה. כן. אם נכפיל את זה במספר של 5-6 נפשות, זה מה שעושים במערכת הביטחון, אנחנו מדברים בסדר גודל של 75,000 אנשים, זה הרבה מאוד, זה כואב. כשבאמת במהלך השידור יכולנו לשמוע מעל ראשינו את מטוסי צהל, האם אנחנו יודעים על איזושהי תקיפה שמתוכננת בעזה? אם אנחנו יודעים, אני מחייך למצלמה גם, אנחנו לא נספר לעזתים, שישארו קצת במתח, כמו שהתושבים כאן בסדרות וביישובי האזור. Yeah. כבר הלילה הזה אני מקבל מכמה וכמה אנשים כאן, האם להשכיב את הילדים שלנו בממד או לא, לא מסוגלים להבין את זה, מי שנמצא במרחב של המרכז או של אזור ירושלים, זה פשוט לילה אחרי לילה. נכון שמסביב כאן עושים, אבל בעוד שנייה אחת הכל יכול להשתנות. לגבי, זה הנושא שהזכרת אותו, שגבי חיל האוויר, הם פעלו בלילה האחרון. לא בטוח שהם ירצו לפעול דווקא בלילה הזה, כבר שיש גם גורמים שעובדים. מה שכן בטוח, שיש גם סנקציות אזרחיות. כלומר, עצם העובדה שכרם שלום, המעבר המרכזי, נסגר עבורם, מאוד משפיע. רק היום תפסו להם מאות מיליונים של שקלים בנושא של בלילה. עוני הליום, שאחר כך מפריחים אותם. כן, ואולי, תודה קובי, ואולי לקראת סיום גם כותרת שלך ברוך, אסמאעיל הנייה מחזר אחר הטורקים. נכון, אסמאעיל הנייה מגיע הערב לטורקיה, הוא בדרך כלל שוהה בקטר, מאז יצאה מהרצועה ועבר דרך איראן. הדבר לא קשור לסיוע הקטרי שמבושש להגיע, אלא דווקא למערכת הבחירות. חמאס תיגש בנובמבר או בדצמבר הקרוב לבחירות להנהגה שלה, ללשכה המדינית. חלד משעל, שקדם להניה בתור יושב ראש הלשכה המדינית, נתמך מאוד על ידי הקטרים ועל ידי הטורקים, סיבה לדאגה לאסמאעיל הנייה, שרוצה לרוץ לקדנציה נוספת, ולכן הוא מגיע הערב לטורקיה. בינתיים ברצועת עזה, וגם אותנו שואלים באמצעות הקבוצות השונות, ציפייה דרוכה לתגובה צבאית ישראלית. כן. באם תבוא, סגירת מעבר כרם שלום וצמצום שטח הדייג בהחלט מדיגים את הנהגת החמאס ברצועה. ברוך, תודה רבה. לפני סיום, אנחנו רוצים לעבור כאן מסדרות אליך, ינון מגל, שם בירושלים. ספר לנו מה מחכה לנו הערב בפטריוטים. שלום, הגברת שמש, מה שלומך? תודה שאת שואלת אותנו מה איתנו. אנחנו פה הפטריוטים, כמעט כולם כבר באולפן. עידית סילמן, יאיר לוי, ביני אשכנזי, איתמר בן גביר. מדהים, אני אקריא לך מה כתבתי בציוץ לקראת התוכנית הזאת, כדי שנהיה ברורים. שרה אישה מוכה. דוקטור כן. יאיר לפיד, בשס מתגזנים על הרוסים, ליאת מפצלת, נוער הגבוהות משתולל, גננות מכות, ניר דוד ואסי, אנטישמיות בתאגיד, צהל והזקנים, יש לנו תוכנית מלאה בכל טוב, פשוט יהיה פה אחווה ושלום ורעות. אחווה ושלום ורעות, זה בדיוק אנחנו כאן, בערוץ 20. תודה רבה לך, תודה רבה לך, ינון. אנחנו הגענו לסוף המשדר כאן, מסדרות, מיד אחרינו כאמור, הפטריוטים עם ינון מגל, וב-10, בועז גולן, עם האולפן הפתוח, יהיה מכאן, מסדרות, עם פאנל ענף של פרשנים, שווה לכם לחכות. תודה רבה לכם שצפיתם, המשך צפייה נעימה, ולהתראות.